מה עבד היום? הכל. בחצי ראשון, אני חושב שעלינו עם אנרגיות מטורפות, עם זיכרון של הדרבי הקודם שהיה פה. וזהו, אני שמח שידענו לתרגם את זה. יום מצוין בהתקפה, הקליות שנכנסו בחצי הראשון, זה תמיד זה בונוס, אבל אני חושב שגם תסכלנו אותם בהגנה, וזה ההבדל בעצם. מה לוקחים מזה הלאה? רק שנמשיך ככה. אין, זה, אם נביא את האנרגיות האלה כל משחק, אז אולי לא נצח ה-30 כל פעם, אבל אין ספק שזה יתרון. איך אתה מסביר 10 מ-21 מה-3 בחצי הראשון? מכוונים ופוגעים, אני יודע. לא יודע איך אני מסביר. כדורים נכנסו, חצי שנים נכנסו קצת פחות. שמח שהם נכנסו בחצי הראשון, זה נתן לנו הפרש נוח. ראיתם אדום בעיניים? אפשר להגיד, כן.